בממוצע נרצחות כל שנה 20 נשים בגלל היותן נשים, והתחושה היא של הפקרות. הרצח הוא רק הקצה. כרגע, בעוד אנחנו כאן, יש מלא מלא נשים שנמצאות וחיות תחת סיכון ותחת איום, ומקבלי ההחלטות אוטמים את אוזניהם. כל הטקסים והאזכרות צריכים לעלות מדרגה. אנחנו הבנו שדרכי נועם לא עוזרים. אני חושבת שחיי נשים הם חיי הפקר ודמם מותר במדינה הזאת, ואני חושבת שמישהו צריך להתעורר ולשלם מחיר על אוזלת יד הזאת. אני רוצה פה להשמיע קול, שאכפת לי מאישה שנרצחת בלוד, אכפת לי מאישה שנרצחת בתל אביב, בכל מקום בארץ. לחיות בפחד ולחיות שאת יכולה להרג, אני חושבת שזה משהו שלא מגיע לאף אישה בעולם. זה צריך להעיר את כולנו, כי יש הרבה פעמים סימנים, לא תמיד זה פתאום, אנחנו לא מבינים איך הוא רצח אותה. הרבה פעמים שואלים אנשים בסביבה והם אומרים, שמענו, מתלוננו, היה שם צעקות. צריך להבין שנשים עדיין, לדבוני הרב, למרות כל ההישגים שלנו, אנחנו עדיין נמצאים במצב שבו גם היחס של החברה, גם היחס של הגברים, מביא לידי כך שקל לרצוח אותן. וקל להתעלל בהם, וקל לפגוע בהם מינית. אם זה היה לאומני, אם זה היה ערבים נגד יהודים, כל הממשלה הייתה מעלה פוסטים, הייתה מצייצת, היו יושבים על זה בישיבת ממשלה מחר בבוקר, ורק בנושא של אלימות כלפי נשים, פגיעה בנשים, רצח נשים, אין שום אות, עברה, מילה, כלום.